ואני רוצה לשכנע אתכם טוב שאתם כאן, ובתמורה אתם תשכנעו מישהו נוסף. מוכנים? אני רוצה לשכנע אתכם שזה אמיתי. לא רק אמיתי, אלא קיומי ומשמעותי. הלוואי ויכולתי לצקת למעמקי ילדותכם את התחושה הזו. כמה טוב שאתם כאן. זה מבלבל לפעמים, ובטעות נשפט כתחושת יהירות, גאוותנות או התנשאות. וכולן חטאתי, אבל לא. זה משהו אחר. עדין, מחבק, נעים ומתרגש. ממש טוב שאתם כאן. אתה, את, עם כל הכישרונות, הקצב הזה, המבטים, המילים שמייחדות, תנועות הגוף. כל כך הרבה מעגלי אנשים מושפעו מעצם קיומך או קיומך. בואו נבדוק את זה. בואו ניקח באופן היפותטי מצב בו מוסרת נוכחותכם מההיסטוריה. לא הייתם ולא נבראתם. הרי הכל יהיה שונה לגמרי. המשפחה שלכם הייתה מתפתחת אחרת לגמרי. מעגלי החברים בהם לא הייתם נוכחים, היו מתנהלים שונה. שלא לדבר על החיות שאימצתם. רק להכיר בזה, בלי טופים, בלי זיקוקי דינור. רק לתת לזה לרטוט ולדעת. התוספת שלכם היא תוספת. חשובה, משמעותית, חד פעמית, ייחודית. ובואו ניקח מצב היפותטי אחר. זה לא גלעד שליט שנחטף. זה אתה או את. הרי הכל היה עוצר והיית כל כך חסר, או שאת היית כל כך חסרה. אז לא צריך ללכת בכדי לחזור ולהיות. לא חייבים רגעי דרמה בכדי לחוות ולהרגיש את זה. לא צריך לרחף מעל הקבר בעוד המון שנים לאחר מיטה בשיבה טובה על מנת לשמוע כמה משמעותיים הייתם לרבים. אפשר עכשיו? כמה טוב שאתם כאן. שמעתם את זה כבר? זה לא חדש. אבל אתם מכירים בכך? ומתוך כך, כל מי שלידכם במעגל החיים הוא כזה בדיוק. בלעדיו או בלעדיה, חייכם היו שונים לגמרי. פשוט מדהים. ואין צורך לחכות לאירוע מיוחד כמו יום הולדת, בכדי להביט בעיניים כאלו על הזולת. לפעמים חשוב שתגידו במילים ברורות. מי שמרגיש את העוצמה והפשטות שבידיעה הזו, קל לו לומר ואינו חייב לשמוע. הוא יודע. אבל תגידו את זה לאחרים. תודה. איך זה?